אני חושב שמצאתי סוף סוף שיטה לברוח במקום הזה. המנעול הזה לא נראה לי מסובך כל כך. נכניס לפה בעדינות את היד ו... הופה! זה נפתח. עכשיו אני רק צריך לחשוב איך אני יוצא מבלי שהשוטר יתפוס אותי. נלך בשקט. היי, אתה! לאן אתה חושב שאתה הולך? אוי, לא. לא, רק אל תירא בי. אתה רוצה לצאת החוצה? לבריאות, אתה מוזמן לצאת מתי שאתה רוצה. באמת? אתה לא הולך לעצור אותי? ממש לא. אוקיי, אתה אמרת. יש לי רק שאלה קטנה אם לא אכפת לך. כן, שוטר? תגיד, המקום שאתה בורח אליו הוא יותר מ-500 מטר מפה או פחות? יותר, למה? כי לפי ההנחיות החדשות של הקורונה, אסור יותר להתרחק מהבית מעל 500 מטר. או, שיט, איך לא חשבתי על זה? טוב, נו, אתה צודק. בפעם הבאה. אוף, הקורונה הזאת יורסת את כל התוכניות. אפילו אפשר לברוח מהכלא כמו שצריך. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילויים, איתכם שוב יגאל ויגאל סמטויז, וישנו עוד מוצא מקדים של חברת ברודר. המון תודה לחברת מלניק צעצועים על כך שנתנו לו את הסט הזה, שוטרים וגנבים הזה, כדי שנוכל לזכור אותו עבורכם. יש לברודר קטע יחסית חדש, הוא לא כזה חדש, קורא יחסית חדש, מעבר למכוניות שהם עושים פעם, היום ישנו גם כל מיני סצנות מסוימות שהם מוצאים, שזה גם עם דמויות כמו שונות, פעם היה רק את החוואי, היום יש הרבה יותר, יש שוטרים, יש פה גנב, יש פה מעין מיני בית כלא, והכל אפשר, את כל הדברים האלה אפשר להרכיב אחד לשני, וכמובן אי אפשר בלי מכונית, יש לנו טרקטורון משטרה. אז בואו נפתח את הקופסה, בואו נראה מה קיבלנו כאן בפנים. אגב, בגדול אפשר לקנות עוד מלא מלא דברים שקשורים לסט הזה, כן, מאחורה יש לנו פרסומת של ג'יפים, נגיד סוג של המר כזה, או שזה ג'יפ, לא יודע של הסתברה זה, כזה, ואפשר לבנות ממש בית כלא גדול כזה. אוקיי, נוציא את המכונית, את זה, בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. אוקיי, זה בשביל לבנות את התפאורה. אוקיי, עוד דברים שקשורים לבסיס. וואו, כמה דברים. זה הקירות, הקירות עשויים בעצם מן פלסטיק כזה גמיש. מגניב, זה משהו שמחזיק. אוקיי, זה דברים לטווח הארוך מה שנקרא. עוד הביזרים של האנשים עצמם. פנס, וחגורה של שוטר, וקורא שוטר, והסיקים, ומה לא. יש לנו פה שוטר, יש לנו פה גנב, יש לנו פה את הבית כלא, תכף נרכיב את הכל. יש לנו פה ספר הוראות, אוקיי, איך אנחנו בונים את הדבר הזה, תכף נבנה את זה בהילוך מהיר. ומה עוד? יש לנו פה מעין קטלוג מגניב של המאות מוצרים שיש לחברת ברודר. מגניב, יאללה, בואו נרכיב. חברים, סיימנו להרכיב, אני חייב להגיד שיש פה אלמנט הרכבה כזה שהוא נורא נורא כיפי, לא משהו מסובך, אבל מצד שני נורא נורא כיף להרכיב. חייב להגיד גם עוד דבר אחד, הפינות האלה, הזוויות האלה שתופסות את המבנה, עושות איזו עבודה מצוינת. זאת אומרת, זה לגמרי דינמי, אתם יכולים להחליף את זה איך שאתם רוצים, לבנות איך שבא לכם, אבל זה מחזיק טוב חברים, זה לא מתפרק, זה ממש יושב טוב, אפשר לחבר את זה לעוד סטים, פשוט להרכיב לכם ממש תחנת משטרה. אז בואו נראה מה קיבלנו כאן, אוקיי? נתחיל מהבית כלא, אוקיי? זה נורא נורא מגניב, בפנים יש לנו, קיבלנו מיטה, אוקיי? קיבלנו אסיר. עכשיו, גם השוטר וגם האסיר הם מבוססים על אותו דבר, וזה, מבחינת יכולות תנועה זה מצוין, יש לנו פה ראש שמסתובב לכל הכיוונים, כתפיים שיוצאות החוצה, 360 מעלות, יש לנו סיבוב, קיפול יותר נכון במרפק, וסיבוב בזרוע. הרגליים הולכות קדימה ואחורה, גם לצדדים, קיפול ברך. חמוד, אוקיי, לא כל היכולות תנועה שיש לדמויות מקצועיות, אבל כל מה שאתם רוצים לעשות פה במשחק, אתם יכולים להושיב אותו על טרקטור, להשכיב אותו על מיטה, לתת לו אזיקים, כל מה שאתם רוצים. עכשיו, בית כלא גם בדיוק בצורה מעניינת, כל זה כמובן מפלסטיק, ויש פה מנעול, אוקיי, אתם רואים? אפשר לפתוח את המנעול, ואז הדלת הזאת היא נפתחת. נורא נורא חמוד. אתם יכולים פשוט לעצור את הסיר שלכם בפנים. מה עוד אנחנו מקבלים פה? תראו, זו הדפסה, אבל הדפסה נורא נורא איכותית. פה מעין סולמון קטן, ופה אנחנו יכולים לשים כל מיני דברים על המדפים האלה, יש לו פה שולחן. ומה שאני אוהב, שברגע שאתה מרכיב את זה, זה כבר לא מתפרק. כאילו, הייתי צריך להרכיב את הראש של השולחן והכל, עושה קליק, וזה יושב פצצה. עכשיו שימו לב, אפילו המגירות ששמנו כאן, הן לא נופלות.
זה קטע מאוד יפה, נפתחות ולא נופלות. הכנסת אותם, שמענו קליק, ויש שם כבר מנגנון של חוסר נפילה, אז יש לנו פה שולחן די מקצועי, יש לנו לפטופ, אוקיי? אפילו עם מדבקה ששמנו בפנים של תצוגה מסוימת, אפילו יש לנו כיסא מסתובב, מתאים, אפשר באמת כל הדמויות האלה, הנה אני יכול לשים אותו ככה לכיסא, הוא יושב בצורה מאוד נוחה, הכל מחושב, מאוד מאוד טוב, גם מבחינת לשים מישהו ככה ליד השולחן, לעבוד, שימו לב, כל הגבעים מתאימים ברמת דיוק הגרמני הזה שהם יודעים לייצר. והשוטר, תראו, שוטר נורא נורא מגניב, בא עם כובע, יש לו מלא אביזרים פה, עזיקים, יש לו פה עלה, יש לו פה מכשיר קשר, פנס, ואפילו אקדח, וכל הדברים האלה אפשר לתת לו ביד. וכמובן חוד החנית, מה שרודר מתמצאים בזה הכי הרבה, זה כמובן המכוניות, ופה אנחנו קיבלנו טרקטורון משטרתי מאוד מאוד יפה עם אנטנות והכל. קודם כל יש לו מראה נורא נורא מגניב, אוקיי? כמובן שאפשר לשים את השוטר די בקלות על הדבר הזה, מקפלים את הברכיים פה ופשוט שמים אותו, אפשר לתת את הידיים, הכל מחושב ברמה כזאת שזה בול ככה צריך להיות. ואני מאוד אוהב את כל הגמישות הזאת שיש לנו, שימו לב על הכידון, אני מסובב פה את הכידון לצדדים וזה זז, מאוד מאוד נחמד, ממש כמו אמיתי, צמיגים חזקים, יש פה מין תופסן סטנדרטי של לחבר לזה דברים, אפשר כמובן לחבר את זה למשהו, מגן פה, מין מגנים פה, מאוד מאוד חמוד, אהבתי את כל הקפיצים שיש על זה, שימו לזה ממש עם קפיצים, רואים איך הדבר הזה בולם, כמו אמיתי חברים, ממש ממש מגניב, וואו, ממש. אני לא יודע, למרות שאני כמעט בן 40, אני עדיין פשוט חולה על הדברים האלה. אין ספק שזה נורא נורא מגניב לראות את השוטר נוהג. הדבר הזה בזמן אפשר להגיד, הסיר שלנו יכול ליהנות לעצמו, לשים רגל על שולחן, אני אהיה פה המזכירה. בקיצור, עוד סט שאני מאוד מאוד אהבתי בהחלט, תראו את הפירוט אפילו על המנוע, מנוע וי כזה, ממש ממש חמוד, אפילו תושבת הרגליים כזאת, היא מחוספסת, חשבו על הכל. אז חבר'ה, צפו לי בבקשה בתגובות למטה, מה אתם חושבים על הסט המגניב והמטורף הזה מבית ברודר, ומה הדבר שהכי אהבתם בסט הזה? אם יש לכם מוצרי ברודר דומים, תרשמו לי בתגובות למטה, נעשה על זה דיון. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!